סדר חברתי, מגזין האקטואליה של הטלוויזיה החברתית לקידום סדר יום חברתי בישראל. שביתה של עובדים כדרך להשיג הישגים מול המעסיקים הינה דרך מקובלת ולגיטימית. אך בשבוע החולף התקיימה דווקא שביתה לא שגרתית של מעסיקים שרוצים להשיג הטבות מהממשלה. החקלאים שמעסיקים אלפי פועלים יצאו במחאה עקב החלטת הממשלה לצמצם את מספר הפועלים הזרים שיעבדו בחקלאות. התקשורת שהפחידה את הציבור ובדקה בכל יום האם יש מחסור בירקות ומה מחיר העגבניה, המשיכה לחזק את טענת החקלאים שנשמעה כאקסיומה. פועלים ישראלים אינם מוכנים לעבוד בחקלאות. האומנם? יצאנו לשטח לשוחח עם פועלות ישראליות בענף החקלאות המאוגדות בעמותת מן, שרוצות מאוד להמשיך ולעבוד בחקלאות כל עוד תועסקנה כחוק. יצאנו לו לקלוט פועלות מקומיות ואמרנו לו שזה לא רחוק מהפועלות, הן נמצאות בבקה, בכפר קרע. אז הוא אמר, אני אשקול, בסדר, אני אחזור אליכם בתשובה שהממשלה הורידה קצת ממכסת הפועלים הזרים, אז היה חסר לו ולא היה לו ברירה, אז בנה אלינו ושלחנו לו על המקום 20 פועלת. אנחנו עכשיו הולכים לכפר מונש, שם עובדות פועלות חקלאות, חברות בארגון מען. הפועלות שעובדות אצל החקלאי הזה כותפות טבו סיני, לפעמים זה דורש לעלות על סולמות, הן שמות תרמיל על הכתף. לחסב אחר שהר, בעשר השהר, מן סחב השגול, מזכורת כל סע 20 שקל שכר מינימום, ופסל סבעה, والحمد لله مسودار يعني المناهل تاعنا بدفع لنا مليح الحمد لله وبدفع لنا النساء اللي بتجيبنا وبتودينا كل يوم متحيله بشيش بمجيعه ب 20 ل 3 مسكوره سخار مينيموم على شعاب انا عبد 8 ساعات هي باربع كاما يعني يعني بكوش يعني مخينا لهم تاع اوخل شل بيت السفر بيت بقديم شلهم ואני לא עובדת גם בבית, אני עובדת בלילה בבית. קשה לי מאוד וגם אני באה לעבודה, בגלל שאני רוצה כסף. אני עובדים, אנחנו חודש וחצי, חודשיים, ואומרים לנו, לכו הביתה, התאילנדים ממשיכים את העבודה. ככה קרה לנו לפני חודשיים. אמר לנו, לכו הביתה וישאיר את התאילנדים. זה קשה לנו, לעבוד חודשיים ולחפש עוד, אם אין זה מען, אין לנו עבודה. הם מחפשים לנו את כל העבודה. בשבוע הזה הייתה הזדמנות נפלאה לראיין נשים ערביות ולשאל אותן אם הן באמת רוצות לעבוד, או כמו שאומרים החקלאים והממשלה שהן מפונקות, לא רוצות לעבוד, והתעלמו מהן כמו שהתעלמו כל הזמן, התעלמו מ-83% מהנשים הערביות שנמצאות בגב העוני, הן נמצאות מחוץ לשוק העבודה, אבל גם רוצות להשתלב בחברה, ואף אחד לא בוטח להן את הדלת, אף אחד לא נותן להן להשתלב בחברה. דיון ציבורי לגבי כיצד ניתן להפוך את העבודה בחקלאות לקלה יותר ומזמינה עבור ישראלים, במיוחד כששיעורי האבטלה כה גבוהים, לא התקיים. מן הסתם כי הבחירה להמשיך ולנצל פועלים תאילנדים היא האפשרות הרווחית לבעלי האינטרסים על גב העובדים הישראלים.